קצת תרבות ואנחנו נמצא להצגה שנראית עכשיו אולי אקטואלית מתמיד, תקרית בגבול. זה השם וזה קורה בתיאטרון מראה שבקריית שמונה, בבחורה ישראלית הערב וגם במוצאי שבת. בעניין הזה מצטרפים אליי כאן באולפן במאי ההצגה והמנהל האומנותי של התיאטרון רועי הורוביץ, ערב טוב. ולצידו מיכאל גמליאל שאתה משחק במחזה. נתחיל איתך רועי, קודם כל תספר ככה למי שלא יודע על מה מדברת ההצגה. כמו שאמרת, זו בחורה ישראלית למחזה בריטי שעלה לפני שנה. זה סיפור על זוג שיוצא לטיול רומנטי בפארק, ולפתע הם מופתעים על ידי פקח של משמר הגבול, שמודיע להם שמהיום והלאה הגבול עובר בדיוק במקום שבו הם יושבים, ובעצם מפריד ביניהם. ומכאן מתפתחת איזו קומדיה די אבסורדית, שדנה במושג הזה של גבול בכלל, בין מדינות, בין אנשים, ביחסים. מיכאל, אתה משחק בהצגה סוג של חייל. אפשר להכניס, זה מחזה שהוא קומי, אבל הדמות שלך יש בה קצת הומור, אפשר לומר. איך משלבים את זה? אני מבחינתי מתייחס לסיטואציה כדרמטית לחלוטין. אני עושה את העבודה שקיבלתי, את ההוראות שאמור לי לעשות. והסיטואציה עצמה פשוט נעשית קומית ואבסורדית מרגע לרגע. אבל מבחינתי, אני משחק דרמה. אתם מציגים את זה הערב? אתם חושבים שיש לאנשים בכלל ראש ללכת לראות הצגה על מלחמה שאנחנו שומעים על זה כל היום בחדשות? אני מאוד מקווה שכן, משום שעל הבמה זה באמת, כמו שאמרת, זה קומי וזה אבסורדי וזה שנון ויש פאנצ'ים טובים, מה שבמציאות יש קצת פחות. זאת אומרת, המציאות היא קצת יותר מדאיגה. בינתיים, כן, לא התבשרנו על שום ביטולים ושום דבר, אני מאוד מקווה שאנשים יבואו ויצביעו. רועי, אתה תרגמת את המחזה הזה, הוא מחזה בריטי. איך לקחת את הנושא הזה שהוא טעון רגשית מאוד לנו כישראלים והפכת את זה למחזה הומור? קודם כל, זאת הסיבה שבחרתי את המחזה הזה, בגלל שחשבתי שאנשים, ובעיקר כאן בקריית שמונה, מאוד יכולים להזדהות כשאנחנו יושבים כאן על הגבול עם הנושאים האלה ומכירים את החיים על קו התפר הזה. השארנו את המחזה הזה בשמות המקוריים שלו, הדמויות נקראות אוליביה וארתור וריבר, לא עשינו מזה יעלי ודני, בין השאר משום שהכוח של המחזה הזה, אני חושב שזה באוניברסליות שלו, זה מדבר על גבולות באשר הם בכל מקום. טוב, אני סקרנית מאוד, בוא נראה קטע מההצגה ונמשיך לדבר. בכיף. אני רוצה לדעת מי עושה מה. יש אנשים בעולם שעושים דברים שאחר כך משפיעים על כולנו, ואני רוצה לדעת מי הם, זה הכל. אתה כפוף לג'ורג', כן? כן. ולמי ג'ורג' כפוף? שאלה טובה. זאת נראית הפקה מאוד מאוד מושקעת. בוא תספרו לנו קצת על תיאטרון מראה. קודם כל אני שמח שאתה אומרת את זה. תיאטרון מראה נוסד לפני 14 שנים, ואנחנו באמת בתקופה האחרונה ככה עלינו על איזה דרך מלך בשנתיים האחרונות, עם שיתופי פעולה עם הבימה, עם הקאמרי. הפקה הקודמת שלנו הייתה כאן בכיכובה של ליה קניג, הגברת הראשונה של התיאטרון הגיעה לפה. איך אתה מסביר שזה בכזאת תנופה עכשיו? אנחנו מעיד על עיסתו, אבל אנחנו במין איזו תנופת התחדשות. א', גם משרד התרבות וגם הרשות לפיתוח הנגב והגליל ככה מזרימים לכאן כספים מחודשים, וקיבלנו הזדמנות להביא לכאן שחקנים מהמרכז שעברו לגור כאן. וגם יש איזה צמא מאוד גדול כאן באזור, אני חושב, לתיאטרון טוב. יש כאן אוכלוסייה נהדרת, ובאמת התיאטרון נמצא בתקופה מאוד טובה. מיכאל, פרמיירה הערב? כן. מה מעד ההתרגשות מ-1 עד 10? 12. אני יושב לידו, אני שומע את הלחץ דם. הלב דופק. גם בגלל הסיפור הכל כך אקטואלי. אז מה אנחנו יכולים לאחל לכם? שהמתח יישב רק על הבמה, וכן, שהם ישברו רגליים. שהקהל ייהנה. יפה. נזכיר הערב ב-9. תיאטרון מראה. המון המון תודה, בהצלחה. תודה רבה.